היום אנחנו נלמד איך מתמודדים עם תקיעה באימונים, שזה משהו שתמיד קורה, שאנחנו רוצים להגיע לתרגיל מסוים או למספר חזרות מסוים. מתאמנים, מתקדמים, ואז נתקעים, ולא מצליחים להגיע למטרה החלומית שלנו, אז היום נדע איך להתמודד עם זה. אבל לפני זה, אני אליה בונן, ואני מתאמן כבר בתחום הזה בקליסטניקס כבר עשור, ומה שאני עושה כאן ביוטיוב זה לתת לכם מידע בחינם בקליסטניקס, כדי שכמה שיותר תתאמנו ותתמידו ותעבדו נכון, כדי להגדיל את התחום הזה כאן בישראל. אז יאללה חבר'ה, בואו נתחיל בסרטון. אז לצערנו, אין לנו גרף שיפור קבוע. בסדר, אם היה לנו גרף שיפור קבוע, אז כולם פה היו סופרמן או קפטן ישראל, שזה גיבור על שאתם יכולים להכיר בהמשך, והוא במקרה קצת דומה לי. מה שקורה זה שאנחנו מתאמנים כדי להשיג מטרה מסוימת, לדוגמה 10 מתח או תרגילים כמו פרונט לבר, ואז אנחנו מתחילים, מתקדמים במידה מסוימת, ואז נתקעים ומרגישים שלא מתקדמים, ואז גם לפעמים מרגישים שאנחנו אפילו חוזרים אחורה. דבר כזה יכול להיגרם מכל מיני סיבות שיש להם ממש פתרונות ממשיים, אבל חשוב שיתקיימו כמה תנאים לפני כן, שאם הם לא מתקיימים אז אין בכלל מה לדבר על פתרונות. ועכשיו נעבור על זה. קודם כל צריך לראות שיש לנו סביבה מספקת להתאוששות, שאם אין לנו את הסביבה הזאת, שזה פשוט שילוב של כמה תנאים, אז אין בכלל על מה לדבר למה אתם נתקעים, כי זה בוודאות הסיבה שאתם נתקעים. הסיבה הראשונה, אתם לא ישנים מספיק בלילה. לפעמים אתם ישנים, לא יודע, אם אתם עובדים בעבודה כלשהי שלא מאפשרת לכם לישון הרבה, ישנים שעתיים, שלוש, ארבע, חמש שעות, זה לא מספיק, וכנראה בגלל זה אתם נתקעים באימונים. האידיאל לישון להתקדמות באימונים, לפי מחקרים אחרונים, זה בין 7-9 שעות שינה בלילה. אז אם אין לכם את זה, תשפרו את השעות שינה, וכנראה זה יעצור את התקיעה שלכם. התנאי השני, זה לנוח, לנוח בימי מנוחה. אם אנחנו עכשיו מתאמנים 6 פעמים בשבוע, אולי זה לא מתאים לנו, אולי זה לא מותאם להתאוששות של הגוף שלנו, אנחנו צריכים קצת יותר לנוח. אולי צריך לא לפצל את האימונים, לחבר אימונים, כדי שיהיה לנו יותר ימי מנוחה. אולי גם אנחנו עובדים בעבודה שהיא מאוד פיזית לנו, שזה לא מאפשר לנו לנוח. אז צריך לדעת, לשחק עם כל הדברים האלה, לראות שיש לנו את המנוחה שלנו, את הימי מנוחה המלאים שלנו, כדי שנוכל להתאושש בין האימונים ולהגיע חזקים יותר, כדי שנוכל להתקדם ולא להיתקע. התנאי השלישי, זה לצרוך תזונה מספקת, בין אם זה במקרוז, שזה חלבון, פחמימה ושומן, או בין אם זה במיקרוז, שזה ויטמינים ומינרלים. צריך את כל הספירלה של התזונה, כדי באמת שיהיה לנו לגוף את המשאבים, כדי להתאושש מהאימונים, כדי שנוכל להתקדם. ולא רק זה, לפעמים אנחנו גם אוכלים פחות קלוריות משמעותית ממה שהגוף שלנו צריך, ולפעמים זה תוקע אותנו. אז מי שכאן בחיתוב קיצוני, שהוא לא יודע מה הוא עושה, זה לגמרי יכול להיות הסיבה שבגללה אין לו אנרגיה באימונים, ואז הוא לא מוציא מספיק מהאימונים שלו, ואז הוא פשוט לא מתקדם ונתקע. והתנאי הרביעי והאחרון חביב, שהוא הכי חשוב, זה להתמיד באימונים. אם אתם עושים אימון פה, אימון שם, ומתלוננים על זה שאתם נתקעים, אז זו הסיבה היחידה שבגללה אתם נתקעים בעצם, בגלל שהתמדה חובה. אם אתם לא מתמידים, זה לא יעבוד לכם. אז כל עוד לא כל ארבעת התנאים האלה מתקיימים, אין שום פתרון קסם או טריק כזה או אחר או טיפ שיכול לעזור לכם. אתם קודם כל צריכים לטפל בארבע האלה שיהיו פיקס, ואז רק להתקדם להמשך הסרטון עכשיו ולשמוע מה שיש לי להגיד כדי לעזור לכם. אבל אם כל התנאים האלה כבר מתקיימים ואתם עדיין מרגישים תקועים, אז בואו נעבור לפתרונות שיש. הפתרון הראשון זה לקחת את התרגיל שבו אנחנו רוצים להשתפר ונתקעים לתחילת האימון, ממש לתרגיל ראשון, חימום התרגיל הראשון. ככה אנחנו רוצים את זה, כי מה שקורה זה שאנחנו מתחילים אימון, ככל שעובר האימון מן הסתם אנחנו מתעייפים, בין אם זה שרירית או בין אם זה עצבית או בין אם זה מנטלית, ואז אנחנו פחות מוצאים עצמנו בהמשך האימון. אז מה שצריך זה לקחת אותו, אם מדובר בתרגיל שאתם רוצים להתקדם בו והוא באמצע האימון או לא ממש בתחילת האימון, אז תעבירו אותו לתרגיל ראשון ואתם כבר כנראה תחוו איזושהי התקדמות מסוימת. הפתרון השני זה להוסיף עוד נפח לתרגיל שבו אתם רוצים להשתפר. לדוגמה, אם אני רוצה להשתפר במתח ואני עושה 3 סטים באימון, אז אולי לנסות 4 סטים, אולי לנסות 5 סטים, בסדר? להוסיף עוד סטים כמות סטים הנוכחית שאתם עובדים יכולה לעזור. אבל גם חשוב לשים לב ודגש פה שאנחנו לא מגיעים לתשישות יתר, אז אם אתם מוסיפים יותר מדי ואתם מרגישים שזה כבר מעייף עליכם, אז כנראה זה לא הפתרון הנכון בשבילכם. הפתרון השלישי זה להוסיף עוד סחיטה בתרגיל עבודה שלכם. לדוגמה, אם אנחנו עכשיו רוצים מתח ולהשתפר במתח, אז אנחנו עושים מקסימום במתח, אין בעיה, סוחטים מה שאפשר, ואז אנחנו רוצים לקחת תרגיל דרופ סט, זאת אומרת תרגיל שהוא בווריאציה נמוכה יותר, לדוגמה החזקה במתח שהוא קל יותר, ולסחוט את מה שיש לנו שם. זה יכול לעזור, זה מוסיף לנו עצימות ואובר תשישות נותן לנו לתרגיל, אבל שימו לב שאנחנו רוצים לנוח יותר, כי זה סוג של סופר סט, אבל לא רק סופר סט שזה תרגיל אחרי תרגיל, זה גם סופר סט על אותה כמות שרירים ואנחנו סוחטים את עצמנו. אז צריך פה מנוחות ארוכות יחסית, בין 3-5 דקות מנוחה בין הסטים האלה, וזה גם יכול לעזור. פשוט לסחוט עוד בתרגיל קל יותר מהתרגיל הראשי. הפתרון הרביעי והאחרון זה לגוון בווריאציה של התרגיל שאנחנו רוצים להשתפר בו. לדוגמה, אם אנחנו רוצים להשתפר במקבילים, אז אנחנו עושים מקבילים, מן הסתם. אבל אם אנחנו מגיעים לתקיעה, אז מה שצריך לעשות זה, כאילו, כחלק מהפתרונות האלה, אחרי שניסינו הכל, אפשר לנסות פשוט לא לעשות מקבילים, לעבור רגע לתרגיל אחר, לאיזו תקופה, משהו, אבל יחסית דומה. דוגמה לשכיבות צמיחה, אבל עם מקבילונים. בסדר, ולרדת עמוק, כדי שזה יהיה מאוד דומה לתנועה של המקבילים. נשארים בתרגיל איזו תקופה, משתפרים בו, ואז רק חוזרים לתרגיל של המקבילים. אז הגיוון הזה והשינוי הזה יכול מאוד לעזור, בין אם זה מנטלית, או שרירית, או עצבית, ולהגיע בסוף, לחזור לתרגיל המקורי, ולהשתפר בו. לפעמים נרצה לבחור אפשרות אחת מבין הפתרונות האלה, ולפעמים נרצה לבחור כמה. זה בגדול הרבה ניסויים על הגוף שלנו, כי אין איזה משהו ידוע מראש שיכול לעבוד לכולם ב-100%. צריך פשוט לבחון, לראות מה עובד, ולהמשיך עם זה. ואם לא, אז להחליף את הפתרון, ועוד פעם.
כל מה שהצעתי לכם היום יכול לגמרי לעזור לכם עם התקיעה הנוכחית שאתם חווים או תחוו באימוני קליסטניק שלכם, ואני מאחל לכם שתצליחו כמה שיותר להגיע לרמות הגבוהות, לתרגילים המתקדמים, לבנות מסת שריר כמו שצריך בקליסטניקס, התחום הזה שאני כאן מפתח אותו בישראל. ואגב, מי שרוצה להתאמן בקליסטניקס בצורה מקצועית מבלי להיתקע, עם תוכנית סדורה שלוקחת אותו שלב מההתחלה, מרמה של מתחיל גמור עד רמה של מקצוען, בין אם זה בגוף, בין אם זה בתרגילים, יש לי את התוכנית אונליין שלי שאני מלווה באופן אישי, eliabonen.com, יש גם את הקישור בתיאור, וזה לא חובה כי זה בתשלום, ומי שרוצה לקחת את זה לרמה הבאה יכול לבוא. אז מה שצריך לעשות זה להיכנס לקישור בתיאור, לקרוא מה אני מציע, ואם זה נשמע לכם פרטים, אז אתם יכולים להשאיר פרטים, לא מוכר לכם כלום, מי שרוצה שיבוא. תוכנית באמת 10 מ-10, משקיע עליה את החיים שלי. זהו חבר'ה, סיימנו את הסרטון, תעשו לייק ותרשמו לי בתגובות מה אתם רוצים, על איזה עוד נושאים אני אדבר בסרטונים הבאים, הכל על תחום הקליסטניקס, אך ורק, כי זה מה שאנחנו רוצים לפתח אותו בישראל. וזהו חבר'ה, אז יאללה, תרשמו גם לערוץ, זה עוזר לי להוציא לכם עוד סרטונים במשך הדרך, ויאללה חבר'ה, תצאו להתאמן כבר, עכשיו, תצאו להתאמן כבר, יאללה ביי.